אנחנו בצומת דרכים היסטורי. יממה אחרי הטבח של 7 באוקטובר, אמרתי, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים, יחד. שברנו את הציר האיראני. בלבנון, חיזבאללה הוקע, והממשלה החדשה פועלת לפרקו מנשקו. בסוריה, אסד נפל. תפסנו את כתר החרמון, ואנחנו פועלים לפרז את האזור מעבר לגבול, ואנחנו מגנים על אחינו הדרוזים מפני שחיטה. באיראן סיכלנו 2 איומים קיומיים, איום הגרעין הקיומי ואיום הטילים הבליסטיים הקיומיים. זהו הישג היסטורי, הישג שמנסים לטשטש אותו, כאילו הצלת חייהם של 10 מיליון אזרחים, והצלת חייה של מדינת ישראל לדורות, הבטחת עתידנו לדורות. זה עניין של מה בכך. התוכנית האופרטיבית שהוא הכין אותה, הייתה מתקפה משולבת רבת זרועות. התקפה קודם כל אווירית, כלומר התקפה טילית עם אלפי טילים. זה הדבר ראשון, על ערי ישראל. במקביל, התקפה דרך הים באמצעות כוחות של פשיטות, קומנדו ימי, באוויר גם באמצעות מצנחי רכיפה, וביבשה, מתחת ליבשה, חדירה בעשרות, כך הם קיוו להקים, עשרות מנהרות שהם חפרו, חלקם חצו כבר לתוך שטחנו, באמצעות כוחות מיוחדים שהם ימנו להם, עם מעבר של כוחות עד סדר גודל של גדוד, דרך המקומות הללו על מנת לחטוף, להרוג, גם ביישובים, גם במוצבים, לקחת גם בחזרה לשטחנו. הם העריכו שהם יוכלו, אם הם יפתיעו אותנו, להוציא את הדבר הזה אל הפועל. זו הייתה התוכנית שלהם. ובכל רגע נתון הם היו יכולים להפעיל את התוכנית הזאת, ואנחנו לא שולטים, לצערי, בניגוד למה שחושבים, איננו שולטים בהחלטות של היריב. בכל היותר אנחנו יכולים להשפיע על יכולותיו לבצע את הכוונות הללו, ובמידה רבה זה מה שקרה גם. אנחנו שיבשנו את היכולות שלהם. על איראן, אנחנו הסבנו נזק גדול מאוד של שנים, אפשר להתווכח כמה, אבל זה שנים, בעוד שהם היו במרחק של חודשים מנשק גרעיני, ממתקן גרעיני או מפצצות גרעין. וזה הורחק, הם ינסו את השיקום, אמרתי, זה משול לאדם שעוקר סרטן מגופו, אבל כשאתה עוקר סרטן מגופך, יכול להיות גורות, זה יכול לחזור. רק שאנחנו ידענו שאם לא נעקור את הסרטן הזה, אנחנו נמות, ולכן עקרנו אותו. הדבר הזה מחייב אותנו ערנות מלאה, אנחנו ערוכים לקראת כל תרחיש, האיראנים גם כן נערכים לתרחישים שונים, אני לא אפרט אותם כאן. תראה, אנחנו מכינים הפתעות. אני לא אומר את זה סתם. אני גם אומר לך כראש ממשלה שאני לא ממהר לרוץ, לעשות מלחמות, לנפח את החזה, אתה יודע, ולהגיד, להכות בתופים ולחצרץ בחצוצרות. אנחנו מכינים לחמאס את הפתעת חייו. אם הם לא יתעשתו, לא רק ברקטות, את זה אנחנו מורידים להם, אבל אם הם לא יתעשתו ויפסיקו גם את הבלונים, זה רק שאלה של זמן שנפעיל את ההפתעה הזאת. אני לא אחשוף אותה כאן, אבל היא שונה מכל מה שהיה. ותזכור מה שאמרתי. וזה משהו שיכול להיות קרוב? זה תלוי בהם. אני בטח לא אתאים את זה לשאלה של בחירות. זה בכלל לא מענייני. לפני שאני שולח את החיילים שלנו, את הבנים שלך, את הבנים שלי ואת הבנים והבנות שלנו לתוך מטחי האש והקרב, אני רוצה למצות את כל האפשרויות, אבל אם אין ברירה... אבל צריך להבין שאנחנו חייבים להשלים את המהלך. שאלת מה קרה אחרי כיבוש רפיח? מה שקרה אחרי כיבוש רפיח, שהשגנו ניצחונות, אמרתי, אנחנו על סף ניצחון, אנחנו השגנו ניצחונות כבירים. אנחנו השגנו ניצחון כביר בלבנון. כרגע ממשלה חדשה שהתחלפה בעקבות הניצחון שלנו. פועלת לפרק את החמאס, או יותר נכון, את חיזבאללה מנשקו. אף אחד לא חשב על זה כשאמרתי את זה, אבל אני חשבתי על זה. השגנו ניצחון אדיר בסוריה, כי הפעולה שלנו מוטטה את משטר אסד. והיו גם כאלה שאמרו,
לא צריך למהר, מה יש למהר? אמרתי למהר, להיכנס. ואחר כך השגנו ניצחון אדיר, שירשם לדורות על איראן. אז זה לא בדיוק שישבנו ולא עשינו כלום. השגנו דברים אדירים בתווך, בזמן הזה, מאז כיבוש רפיח בציר פילדלפי, שגם זה אמרו שאי אפשר להשיג, ולא נוכל לקבל שחרור חטופים, כי החמאס מתעקש וכו' וכו'. כל הדברים הללו עשינו. והמשך המצב הקיים הוא בלתי נסבל. עכשיו אנחנו נשנה את זה. אנחנו נשנה את זה. אינני יודע מה תחליט הממשלה לעשות, אבל אני יודע מה אנחנו נעשה. אנחנו נשנה את זה לא רק במעבר למדיניות תקיפה, ולהפסקת הזרמת הכסף שהממשלה עכשיו מעבירה לחמאס, דבר שהוא בלתי יאומן, ובסופו של דבר גם להפלת שלטון החמאס. כי אזרחי מדינת ישראל והביטחון הלאומי שלנו, ותושבי השדרות, ועכשיו תושבי אשדוד, ועוד מעט תושבי באר שבע, ואני אומר לכם, מעבר לזה, אינם יכולים לקבל בסיס איראני בנגב וצמוד לשפלת החוף. זה בלתי אפשרי. דוקטור אודי לוי, אתה היית אחראי על היחידה ללחימה במימון טרור. מה קרה לה? היחידה התפרקה ב-2017. איך דבר כזה קורה? שאלות למי שפירק. מי זה היה? מי שפירק את היחידה זה יוסי כהן שהיה אז ראש המוסד. יוסי כהן, ונתניהו היה מעורב בזה. סביר מאוד להניח כי צלצל הייתה כפופה ישירות לראש ממשלה. ראש הממשלה סגר את היחידה שבעצם נלחמה במקורות המימון הדלק של הטרור. נכון מאוד, בעצם היא התפרקה לכל מיני תתי קבוצות, אבל התפקוד המרכזי שלה, הרעיון המרכזי שלה בעצם שיהיה גוף אחד כפוף לראש ממשלה, תחת ראש מוסד, שבעצם מרכז את כל הגופים במדינת ישראל למלחמה אחידה, במימון טרור ובנושא האיראני. הרעיון הזה התפרק למעשה. אנחנו נחזור לזה, אני רוצה לשמוע עוד. פתיח ומתחילים. ישראל היום, 11 לנובמבר 2018, 3 שנים בדיוק לפני הטבח בעוטף. נתניהו מגיב לביקורת על העברת הכסף לחמאס. לצעדים של מנהיגות יש מחיר. אני עושה מה שאני יכול בתיאום עם גורמי הביטחון להחזיר את השקט ביישובי הדרום ותעריף, אבל גם למנוע משבר הומניטרי. אני חושב שברגע זה הצעה. וביצענו דברים שאף אחד לא האמין לפני 20 חודש שנוכל לבצע. אף אחד לא האמין. אבל היום רואים שהדרך שבה הובלתי, וחבריי לקבינט אישרו אותי, וצה"ל ביצע. השיגו באמת הישגים היסטוריים למדינת ישראל. אם תחשב לי, אולי זה מעניין את האנשים לדעת מה אני סבור שיהיה בהמשך. אוקיי, אז אמרנו לגרור את המלחמה עד לבחירות, או כמה שיותר. 2, זה למחוק את סוריה. סוריה היא לא בתוך הקומבינה שלהם, לכן מתוך מצרים, בכיס של האמריקאים, אין שום סיבה שיעשו משהו למצרים, ירדן גם כן איתם, אבל סוריה היא הילד הרע של הסדר העולמי החדש, לכן אני חושב שאת סוריה יתקפו וימחקו. יותר מאשר לבנון, כי חיזבאללה בכיס שלהם, האיראנים כרגע לדעתי בכיס שלהם, וחמאס בכיס שלהם. 3, איראן, ההנהגה של איראן בכיס שלהם, ולדעתי הם יגרמו למתקפה של איראן עלינו, אוקיי? לכן אני חושב שהטילים שראינו שנעים על כבישי איראן מכוונים אלינו, ותהיה מלחמה כוללת עם איראן, סוריה וכולי בקרוב מאוד, לא סתם האמריקאים, הבריטים, הצרפתים וכולי, מארגנים לנו כרגע קואליציה בינלאומית. הקואליציה הזאת הייתה תפורה מראש, הם רק עכשיו מסדרים את זה, וזה יתחיל במזרח התיכון. יממה אחרי הטבח של 7 באוקטובר, אמרתי, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. יממה אחרי הטבח של 7 באוקטובר, אמרתי, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. והשגנו ניצחונות כבירים, גם בלבנון וגם בסוריה וגם באיראן, ניצחונות כבירים שאיש לא היה מדמיין עליהם.
ועכשיו צריכים לחזור ולסיים את המלאכה. אני מחויב לסיום המלאכה. במשך 3 שנים זרמו מזוודות המזומן לעזה, כאשר לרגע אימה קטר להפסיק את ההזרמה, מיהר ראש המוסד להגיע לדוחה, יחד עם אלוף פיקוד הדרום דאז הרצי הלוי, והפציר בקטרים להמשיך ולשלוח את הכסף. זה בדיוק תפקידו. תפקידו לשרת את ראש הממשלה, את הקברניטים במדינת ישראל, בין היתר באמצעות הקשרים שלו, ואלה קשרים עם ארגוני המודיעין השונים, כולל עם ארגון המודיעין הקטרי. והוא עשה את מה שתפקידו. הדבר הזה ייחקר, אבל הוא לא ייחקר באשר לפעולה של המוסד, אלא הוא צריך להיחקר באשר לכוונה שעמדה מאחורי זה. תחקיר המוסד קובע, ביצענו את מדיניות ראש הממשלה, קבלן הביצוע, שלא לומר השושבין של המזוודות, הודה בדיעבד שזו הייתה טעות. אני מודה שאני האמנתי, אוקיי? בלב שלם האמנתי, שלו תתרגל לאוכלוסייה ברצועת עזה, לטיפה יותר רווחה, שנשפר במידה רבה את המערכת האזרחית שלהם, חס וחלילה לא הצבאית של ארגון טרור. חשבת שאם חייהם יהיו טובים יותר, גם חיינו יהיו טובים. שחייהם יהיו טובים יותר והמוטיבציות למשברים ולמלחמות תפחתנה. חשבת וטעיתי כנראה. כמובן שלא הייתה כאן שום טעות מצד ראש המוסד, זה גם לא הייתה מסמכותו להחליט על העברת כסף לחמאס, אלא זה רק סמכותו של ראש הממשלה נתניהו, כפי ששמעתם אותו מאשר זאת. בתרבות לא תעשה לך מלחמה, תפקידם של ראש המוסד וראש השב"כ בישראל זה גם לשקר לציבור, ויש לנו דוגמאות לכך. אני נערך פרשת קו 300 כדוגמה. עכשיו, דבריו של נתניהו, ששמעתם לאורך הרעיון של אתמול עם המקטעים החשובים, מצביעים על כך כי הוא תכנן היטב את הטבח בעוטף, על מנת לקבל מסגרת מדינית שתאפשר לו לבצע את המתקפה על איראן, סוריה וחיזבאללה, כפי שהוא תיאר בזמן של ההפוגה, בזמן של הדילים על החטופים, והוא גם הזכיר את החצי שנה של ההכנה של המבצע באיראן, שכביכול היה נדרש, ועל כן המבצע בעזה היה במין סטנד-ביי בזמן ההכנה. כאילו, מה הקשר בין אחד לשני, ומה המבצע בעזה היה דורש שהייה כדי לבצע את המבצע באיראן. והסיבה היא פשוטה, כי נתניהו היה צריך את המסגרת המדינית כדי שיוכל לתקוף באיראן, כי אלמלא מה שקורה בעזה, לא היה לו את המסגרת המדינית, המצב של מלחמה הזה, כדי לתקוף את איראן משום מקום. אך ישנו עוד ממד לפרשה, שלא דיברנו עד עכשיו, והוא קטר וסעודיה. מדוע נתניהו כל לחוץ לסיים את המלאכה, כפי שחזר על כך מספר פעמים? הוא נורא נלחץ מזה שסמוטריץ' ובן גביר יפילו לו את הממשלה, וכל הנאום שלו אתמול במסיבת העיתונאים היה מסביב לזה שהוא צריך לסיים את המלאכה. ומה מרוויחה קטר מכל השטאפ הזה, שזה קשור לזה? כל השטאפ הזה עם נתניהו שאנחנו רואים, כפי שמצטייר מפרשת קטר גייט, והקשרים של קטר עם הלשכה של נתניהו, והכסף שהיא שמה כדי לממן את הפעילות של המשפחות של החטופים, ועוד ועוד ועוד, וכמובן את כל הכסף שהם הזרימו לחמאס לפני כן, על פי בקשת נתניהו. מה הם מרוויחים מכל זה? אז אגב, פרשת קטר גייט נחשפה לראשונה בעיני הציבור בישראל על ידי הערוץ של נקים, ולא על ידי ממרי, כפי שכולם מדקלמים. ממרי התחילו לכתוב על הפרשה הזאת שבוע, שבועיים
אחרי שאנחנו פרסמנו את זה בערוץ, את המסמכים של קטר, שעד אז לא היו ידועים לאף אחד בישראל. עכשיו, בטרם אתן לכם את התשובה מה מרוויח קטר מכל הסיפור הזה, אני אספר לכם סיפור אישי שאימא שלי, כי הוא מאוד חשוב כדי להבין את המנטליות של הערבים פה בתוך הפרשה הזאת. סיפור שסיפרה לי אימא שלי שגדלה בתוניסיה ועבדה בתוניסיה. יום אחד היא באה ושאלה ידיד בעבודה, ידיד ערבי בעבודה. אמא שלי הייתה עובדת בזמנו אצל אחד הבכירים המקורבים לנשיא תוניסיה, והיא שאלה את אחד העובדים שם, ערבי, תגיד, שהיא הייתה בקשר מצוין איתו, שאלה אותו מה קורה אם יום אחד יש פרעות נגד היהודים, האם מה אתה תעשה? אז אותו ערבי בא ואומר לאמא שלי, אם יש פרעות נגד היהודים, אני לא אתן לאף אחד לגעת בך, רק אני אחצח אותך ראשון. עכשיו, הוא אמר את זה בנימה כזאת ידידותית של כאילו, אני אדאג לך, אני זה שאדאג לשחוט אותך, אבל בהומניות. ולא אתן לאף אחד אחר, כי את חברה שלי. ועכשיו נעבור לנושא של קטר וסעודיה. מה הם ירוויחו מכל הסיפור הזה? ובכן, נתניהו, מה שמצטייר, כן, זה שנתניהו סגר דיל עם הציר הסוני, קטר וסעודיה ואחרים, כנגד הציר השיעי, כנגד האיראני. איראנים, חיזבאללה, חמאס. וההסכם ניחת ככל הנראה בתיווך ה-CFR, ה-Council on Foreign Relations, בארצות הברית, בניו יורק, שמנהל למעשה את כל המדיניות החוץ של ארצות הברית מאחורי הקלעים, למרות שזה גוף פרטי שנוסד על ידי הרוקפלרים ופורד וקרנג'י. הם מנהלים בפועל את המדיניות החוץ של ארצות הברית, לא משנה מי הנשיא שם, למרות שעם טראמפ יש להם בעיות לא קטנות. והוא סגר איתם למעשה לכאורה להפיל את חמאס במלכודת, להפיל את כל הציר השיעי במלכודת. וזה מה ששמעתם על ההפתעה שהוא מכין לחמאס. כלומר, הם יסייעו לנתניהו להפיל את חמאס ועל הדרך את חיזבאללה ואת איראן ואת סוריה, ובתמורה לכך אנחנו צריכים לספק גם משהו. אז מה הבטיח להם נתניהו לספק להם? ואת זה כתבתי בתחקיר שפרסמתי בזמנו באוקטובר על הטבח בעוטף. מה שנתניהו הבטיח להם זה כמובן להעביר להם את עזה לחסות שלהם, את סוריה גם כמובן, ולבנון, והקמת מדינה פלסטינאית. וזה הדיל, ואם אתם תסתכלו על מה שקורה עכשיו עם טראמפ שרצה להוציא את כל העזתים, להפוך את עזה לריביירה, נתניהו עומד על הרגליים האחוריות שזה לא יקרה, על מנת שהוא יעביר כביכול את עזה לציר לערבים מתונים, וזה כמובן, הוא גם הזכיר אותם, את מדינות המפרץ. הוא רוצה להעביר את עזה לידי מדינות המפרץ, כי זה הדיל שלו איתם. מה האמריקאים ירוויחו מזה? ליותר נכון, זה לא בדיוק ממשל טראמפ, זה יותר ממשל ביידן, כי איתם הוא קראת את הביזנס הזה. אז לאמריקאים, זה כמו שפרסמתי כבר בערוץ של נקים, יש לאקסון שותפות עם קטר אנרג'י בנושא הגז, והם כמובן יקבלו את מאגרי הגז של עזה,
ויתפעלו אותם. בנוסף לכך, כמובן, את כל הנשק שהם מכרו במשך כל השנתיים האלה של המלחמה, נשק ותחמושת, הדילים, עם נשק כמו שראינו במיליארדים עם קטר וסעודיה וכולי, וגם עם כל הנשק שנמכר לישראל. זה הרווחים של הדיפ סטייט סלש CFR סלש אקסון, רוקפלר וכולי. אז זה על רגל אחת התוכנית השטנית שרקם נתניהו ב7 לאוקטובר, ולא בכדי הוא לא הפעיל את הסמכויות שלו באותו יום, להוציא תקנות לשעת חירום, אין להזהיר את האזרחים, הרי הוא ידע את זה ב6:30 בבוקר, והתקשורת קיבלה הודעה עד 9 בבוקר שלא לפרסם שום דבר על מה שמתרחש, וכל ההכפול התקשורתי הזה הוא לא בסתם. נתניהו יש לו אמצעי תקשורת, ב6:30 הוא ידע את הכל ולא יצא לשום הודעה לעיתונות, שום מסיבת עיתונאים, שום דבר, כן? ויש לו את האמצעים כמו שאתם רואים בטוויטר, בטלגרם, בכל מיני אמצעים. הוא לא הוציא הגה מהפה ולא הוציא שום תקנה בשעת חירום. נתניהו שיתף פעולה באופן מלא באותו יום עם הפסיופס הזה, המבצע הפסיכולוגי צבאי שהוא ארגן, שהוא תכנן על פניו עם סעודיה, קטר והאמריקאים. לכן החיילים שלנו ותושבי העוטף נפלו למלכודת שארגן נתניהו, כביכול שהוא מצדיק אותה, כמו ששמעתם אותו בווידאוים, על כביכול שהוא הציל את מדינת ישראל ו10 מיליון תושבים בזכות המלחמה הזאת, שמבחינתו המטרה מקדשת את האמצעים.